רק אוכל לדגים? גם סירופ לשיעול. יש לי מרשם. אדוני, מה נגנב לך? קשה לדעת כרגע, אני רואה שהם לקחו לי את המיקרוגל. אני חושב שהם גם לקחו לי את הדג. אתה יכול לחזור בבקשה? תשמע, יש פה המון בלגן, אני חושב שכדאי שתבואו. שנייה, אדוני, שנייה. מיקרוגל, דג, והדג. יש עליו ביטוח? טוב, אתם שולחים לי כאן מישהו? אני אהיה כנה איתך. אתה יכול להתעקש במטה שישלחו מזאפ, אבל בגלל שלא נלקח כלום, שום דבר בעל ערך כספי, ובגלל השכונה סביר להניח שזה יעבור ישר לסוף הרשימה. מה? אין להם הרבה סובלנות לדברים כאלה. כמה זמן אתה גר פה? כמה חודשים. שנה. זמני. תשמע, אני כבר ראיתי הרבה מאוד פריצות בשכונה הזאת. יצאת בזול. תסדר, תנקה, תארגן פה, תנסה להירגע. אני אעביר את התלונה, ואם אנחנו נתקל במיקרוגל... לא אכפת לי מהמיקרוגל. הדג, יש לו ערך סנטימנטלי. תודה על המים. לפעמים הם מתקשרים בטלפון, הפורצים, כדי לוודא אם אין אף אחד בבית. אפשר בבקשה פירוט שיחות נכנסות למספר הזה? אני לא יכולה להוציא אינפורמציה כזאת. למה לא? צינת הפרט, אני יכולה רק עם צו משטרה. דיברת עם המשטרה, זה מקרה חירום. מקרה חירום, אז שהם יגישו פנייה. את לא יכולה פשוט להגיד לי אם היו שיחות נכנסות למספר הזה? אני לא יכולה כלום בלי צו. אתה מחפש את המספר האחרון שחייג אליך? כנראה. אז תתקשר כוכבית 42 ותשאל שם. מה זה? המספר האחרון שחייג אליך. הלו, כן? איפה הגעתי? אתה מחפש. אתה התקשרת אליי. אני רק עברתי פה, אין פה אף אחד. אתה התקשרת אליי מהמספר הזה. אומר לך, אני רק במקרה הרמתי פה את הטלפון, במקרה. מי אתה מחפש? את מי שפרץ לי לדירה? למה שהוא יהיה פה? תראה, אני לא אעשה לך בעיות. אתה יכול לשמור את המיקרוגל. רק תחזיר לי את הדג שלי. מה? תחזיר לי את הדג שלי ואני לא אעשה לך בעיות.
אתה רוצה שאני רצתי בסידור. יוצא שאתה עובד לא מעט. כן. כל יום בעצם, וכמעט תמיד כפולה. אז חשבתי שאולי זה יקל עלינו אם... שאולי בכל זאת כדאי ש... כן. אנשים באים אליך, עושים קניות ב-500 שקל, אני רואה אותך מוותר להם 50-60 שקל, אז בא אליך הווריאנט הזה שכל העיר מכירה אותו, אתה לא מוכן לעשות לו איזה ג'סטה בכמה שקלים. זה פרינציפ, לא מוריד לבן אדם, אז זה שקל. סבבה, אז תחטוף את התקירה שלך. איזה תקירה, בוא נעד. אז מה, רגע, הוא אמר לך שהוא הולך לחזור, מה? הוא איים עליך? הוא איים, אז מה? איך זה שאין לך עדיין מצלמות? מה? יש לי פה 10 מצלמות. בפנים, בתוך המועדון, ועוד שניים בחוץ. בסדר, אבל אתה מועדון, מה הקשר? לא צריך, בסדר, אז תחטוף את הדקירה שלך. מה אני אגיד? תעייך, אני קמתי ב-6 בבוקר, זיינתי 3 כוסיות. מהמועדון, אספתי. מה שלכם בחוץ, היא גם רואה במקרה את הטלפון? פשוט פרצו לי אתמול לדירה ו... הייתי שמח לראות אולי...
אני יכול לשלם. רואי, זה מסודר לפי שעות. אתה יודע איזה שעה אתה מחפש, כן? לא. מה לא? אז אתה הולך לעבור לי עכשיו על כל הוידאו? מעניין אותי רק אנשים שדיברו בטלפון. שיחות קצרות. טוב, מה שאתה רוצה רק תמהר, שלא ייכנס בעל הבית. גם ככה לא טוב שהכנסנו אותך לפה. מזהים? לא. לא מזהים, מה אתה לא מבין? לא מזהים. טוב, אז אני רוצה את הדף שלי בחזרה. מה אתה עושה? בעלים לא מרשה להוציא חומר מצולם מהחנות. טוב, אז אני רוצה לדבר עם בעל הבית. אני בעל הבית. אני רוצה את הדף שלי בחזרה. אני רוצה שתצא מהחנות. אתה יוצא? אתה לא יוצא מהחנות. בן של זונה. הלו? אם אתה יודע מה טוב בשבילך, אני לא אשמע לך יותר. אני רק רוצה את הדג שלי בחזרה. אני יודעים איפה אתה גר. היי, זה אני. פול? אפשר לדבר איתך? חטפו את גילה, אני לא יודע מה לעשות. פול. רציתי להחזיר אותו, אבל... שתית שוב? אתה שיקור? לא, לא, זה לא זה, זה לא קשור לזה בכלל. אני לא יכולה לטפל בך עכשיו. רק רציתי לדבר איתך. אז אתה מתקשר אליי באמצע הלילה לספר לי על הדג? זה לא סתם דג. כבר דיברנו על השיחות האלה, זה לא הוגן. יא, אני תכף באה. רק רציתי לשמוע אותך. פול. מי את מדברת? באמת, תפסיק. מי זה היה? מה זה משנה מי זה היה? זה לא זמן טוב עכשיו. אני ממש באמצע משהו. בסדר? אז אני מנתקת עכשיו, טוב? כן. פולי... אז ביי.
שלי. אתה הצייר? אתה ציירת את זה? די דומה לי. אפשר לתלות את זה פה, למעלה. אתה רוצה להראות לעוד מישהו פה את הציור? כולם ראו את הציור? לא באמת עכשיו. אני יכול לשמור את זה בשבילי? אני רק רוצה את הדק. מה אמרת? אני לא רוצה בעיות. אני רק רוצה את הדק. אתה לא רוצה בעיות? אתה חושב שלקחתי לך את הדג? זה מה שאתה אומר? אתה חושב שלקחתי לך את הדג? צייר מזדיין.
תקשיב לי טוב. נכנסתי לדירה שלך בגלל ששמעתי שאתה מחזיק שם כסף. לא נגעתי בשום דג. למה שאני אקח את הדג? איזה מין דבר זה? דג. אולי קפץ מהאקווריום, אולי ברח. גם אני הייתי בורח מהחור הזה שאתה גר בו. כן, לקחתי לך את המיקרוגל לעומת זאת. הוא עדיין אצלי אם אתה צריך אותו.